שלום לכולם, כאן תמי קטש מ-Wix Yourself. בסרטון הזה אני אראה לכם איך לגרום למגה מניו שהכנו להופיע באובר, כשאנחנו נמצאים עם העכבר של המחשב מעל הכפתור בלי ללחוץ עליו בכלל. אז קודם כל חשוב שתדעו, ניתן לעשות את זה רק עם קוד. אבל אני מבטיחה לכם שזה בכלל לא מסובך. הדבר הראשון שאנחנו עושים, מדליקים את Corvid Developing Mode. כרגע אני צריכה ליצור את קולקציות ככפתור בפני עצמו. אני לא רוצה שהוא יהיה חלק מהתפריט, כי אני צריכה אותו בתור אלמנט נפרד. אם אשאיר אותו בתוך התפריט, אז הקוד יעבוד על כל הכפתורים בתפריט, ואז הלייטבוקס שלי יופיע כשהעכבר ירחף מעל כל התפריט. זה לא מה שאני רוצה. יש פתרונות קודים גם לזה, אבל אנחנו מחפשים כאן פשטות. אז אני מוחקת את קולקציות מהתפריט. מביאה לפה כפתור. אפשר לעצב אותו בעיצוב מדויק של התפריט, ככה שהוא ייראה חלק מהתפריט לגמרי. כשהפעלתי את הקורביד, נפתח לי חלון לכתיבת קוד שאפשר לראות אותו ממש פה למטה. אני בוחרת את הכפתור שלי, ולמטה אני יכולה לראות מה ה-ID שלו. אם אני רוצה, אני יכולה לשנות אותו. אני בדרך כלל משנה אותו כדי שיהיה לי מסודר יותר, אבל אם זה הקוד היחיד שתכתבו באתר שלכם, אז אין צורך להתעסק בזה. אני יכולה כמובן גם לבחור ללייטבוקס ID חדש. כרגע אני עושה את זה רק כדי שתראו איך זה נראה. זה לא באמת קריטי למה שאנחנו עושים עכשיו. אוקיי, עכשיו אני לוחצת שוב על כפתור הקולקציות, ולאחר מכן לוחצת על Go to Master Page. בגלל שהכפתור שלי ממוקם בעדר של האתר, אז את הקודים שלו אנחנו כותבים ב-Master Page. לשאר הדפים יש דפי קודים משלהם. עכשיו אני בוחרת באירוע חדש. On Mouse In, הכוונה כשהעכבר שלי נכנס לאזור הכפתור. אני לוחצת על הפלוס ואפשר לראות שנוספה לי שורת קוד. עכשיו אני אומרת לוויקס שהוא צריך לייבא לייטבוקס. אני שמה את הפקודה הזו ממש בהתחלה. צריך לשים לב לכתוב את זה במדויק, הרי מדובר בקוד. באירוע עצמו שיצרנו, אנחנו כותבים לוויקס איזה לייטבוקס לייבא. אז אנחנו כותבים לו שמתי שנכנסים עם העכבר לאזור הכפתור של הקולקציות, הוא יפתח את החלון. הכוונה ללייטבוקס שנקרא קולקציות. עכשיו בואו נבדוק שהקוד עובד. מעולה. עכשיו אני רוצה שהלייטבוקס גם ייסגר ברגע שיורדים ממנו, בלי צורך ללחוץ על כלום. אז אני עכשיו נמצאת במצב לייטבוקס. אני לוחצת על הלייטבוקס עצמו, רואה שאני נמצאת גם בתוך עמוד הקודים של הלייטבוקס, ופה אני מוסיפה אירוע חדש, On Mouse Out, הכוונה כשהעכבר יוצא מהשטח של הלייטבוקס. אז גם פה אני עושה אותו הדבר. אני לוחצת על הפלוס, אני עושה העתק הדבק של פקודת היבוא של הלייטבוקס מהמאסטר פייג' שכבר כתבנו. ועכשיו אני כותבת קוד שיסגור את החלון, את הלייטבוקס. כל מה שנשאר זה לבדוק בפריוויו מוד שהכל עובד חלק, וסיימנו.
אם יש לכם שאלות או בקשות לתכנים נוספים, אשמח שתגיבו ממש פה למטה. תעשו לייק וסאבסקרייב כדי לעקוב אחרי מדריכים חדשים. אני הייתי תמי קטש מ-Wix Yourself.